ובאיזה צבע הקיוביקל? סגול. ואיך את מרגישה עכשיו? עדיין יש כעס. איך עבר עלייך השבוע, הייטק? לא יודעת. הרגשתי לא השבוע. יושבת כל היום מול המחשב. מתקנת באגים שאחרים יצרו. מפתחת פיצ'ר זניח עבור לקוחות שאני אפילו לא מכירה. הם לא ידעו שאני בניתי אותו בשבילם. משתתפת בישיבות משעממות שהיו יכולות להיות אימייל. שום עשייה בעלת משמעות, שום השפעה. הימים סתם עוברים. שוב פגשת מורה בתיכון? לא. הייטק? אני שונאת אותה! אני כותבת מאחרי שיעור, אני עושה הקנייה, אני מגישה לבגרות, בגרות חורף, אני את הבגרות שלי כבר עשיתי, לי עיניים בגב, אני מנהלת כיתה הפוכה, בשיטת ג'יקסו, עם עבודה בקבוצות, אחר כך דיון, תרגול במעבדה, עד שהתלמידים מבקשים רק פרונטלי. צלצול בשבילי, כל שבוע יש צלצול אחר. שבוע יש שיר של קולפליי שאני אוהבת. אצלי כל תמונת מחזור מסמלת תקופה, גם התחפושת המשותפת בכל פורים עם המורים של כל השכבה. שונאת תורנות חצר, אני אוהבת תורנות חצר. ככה אני יכולה לשוטט ולהתחמם לי בחוץ בשמש. אני עושה 120 שעות של השתלמויות כל שנה, בקטע עקרוני. אני מכינה קהות, אני משלבת גיימיפיקציה, אני מקפידה למידה לשם הבנה, עם חשיבה מסדר גבוה. המוכר פה, תלמיד שלי, דווקא נער נחמד. גם הרופאה פה הייתה תלמידה שלי. גם הסטארט-אפיסטית שהיה כתוב עליה אתמול בעיתון. שונאת ימי הורים, אני אוהבת ימי הורים. אני מזמנת הורים בימי הורים. לפעמים גם סתם באים להגיד לי שלום, לשאול איך הילד. אני מחברת מבחנים, אני משגיחה על מבחנים, אני בודקת מבחנים, אבל עם עת ורוד או ירוק, אף פעם לא אדום. אני מלווה את התלמידים להרצאה בספרייה, ולטורניר כדורעף, ולסדנת איגי, ולסרט שכבתי, ולפאנל בחירות, לפעמים גם יוצא לי ללמד אותם. אני לא מסמנת הפרעות במשוב, רק חיזוקים חיוביים. אני מקנה ערכים, כל מורה הוא גם מחנך. מורה למחשבים והעברתי שיעור על יום האישה, אז מה? אני אוהבת את התלמידים, כל יום הוא אחר, כל כיתה היא אחרת, כל שנה היא אחרת. אני עובדת בעבודה עם משמעות, אני משפיעה על מוחות צעירים, אני התקווה הכי גדולה שלך, הייטק.